ויעקב רואה צאן לבן הנותרות. ראיתם מה רש"י כותב מה זה הנותרות? רש"י אומר הנותרות, כל החולות והשבורות. זאת אומרת, אלה שתמכור אותם לזוגלובק, לעשות מהם נקניק, לא יקנו. מרוסקות. ומזה, מכל הבררה שהיה לו, יצא את כל הצאן ליעקב אבינו. זאת אומרת שאתה לא נתת לו כלום. ועדיין הוא אומר, הבנות בנותיי, והבנים בניי. הבנות זה שלי, הבנים זה הנכדים שלי, והצאן צאני, וכל אשר אתה רואה לי הוא. מה שם הוא, אין דברים כאלה. אבל תראה, לולא אלוהי אביכם, שנגלה אליי אתמול בלילה בחלום, אז יש לי לידי לעשות עמכם רע, לולא השם שהיה לנו. אתם יודעים מה המדרש אומר? יעקב אבינו אומר, תשמע, הגעת לי עד פה. אומר לו יעקב, רגע, אתה אומר שכביכול אתה יכולת לעשות לי רע? אתה חושב שאתה חזק, אה? אומר לו יעקב, תראה, תמיד חושבים שבני התורה הם חלשים, שהם פריירים, הם חסידים, הם טובים, הם נאמנים, הם ישרים, פריירים הם לא והם חלשים גם לא. בוא, מה כתוב במדרש? אמר לו יעקב, הייתה שם אבן, כתוב שהיא הייתה גדולה כשינה של טבריה. אני לא יודע מה זה כשינה של טבריה, אבל במפרשים כתוב שהייתה שוקלת עשרות טונות. אמר לי יעקב ולבן, אתה אומר שאתם חזקים, נכון? יאללה, אתה וכל החבר'ה שלך עבריינים שהגעתם עם, כולכם באתם עם ארלי דוידסון וכל אחד עם שפם של סוזוקי, יאללה, קחו כולכם ותראו לי שאתם מסוגלים להזיז את האבן הזאת. באו, האבן עושה, תגרד לי גם קצת פה, קצת, כלום לא זז. אמר לו יעקב, לא, תמשיך, מי יכול להגיד בזה? אמר לו יעקב, זוז. מה זוז? זוז. בא יעקב עם יד אחת, אומר המדרש, נרים את האבן. אמר לו, איפה אתה רוצה לשים את זה על המוח שלך? יש לו כוח לדתי הזה. רבותיי, יעקב אבינו לא היה חלש. ויגל את האבן מעל פי הבאר כאדם המסיר קק מעל גבי צלוחית. היה חזק. יעקב אבינו לא מחפש בחיים שלו תככים, ולא מלחמות, ולא ריבים. מחפש את הדרך הישרה. אבל יש אנשים שחושבים שבגלל זה אתה חלש. רבותיי, יעקב אבינו לא היה חלש. השבטים לא חלשים בכלל. מי שיראה מלחמות בני יעקב, תפתחו פעם. אם אתם רוצים פעם לא לישון בלילה, וכאילו אתם תהיו מרותקים, קחו ספר מעם לועז, תקראו שם מלחמות בספר בראשית, מלחמות בני יעקב. תגידו לי מה קרה לכם. אתם לא תאמינו מה זה האנשים האלה, מה הם עשו. מה עשו 12 אחים? מה הם לא פירקו? רק שני בנים של יעקב הרגו עיר שלמה, את כל שכם. תבינו, שמעון ולוי, ובאיזה גיל הם היו? ובאיזה גיל היו? 13. משם למדו שנער בר מצווה, אחד הלימודים, שנער בר מצווה הוא בגיל 13, משמעון ולוי. איש חרבו על ירחו היו בגיל 13, איש נקרא מגיל 13. אתם מבינים על מה אני מדבר? אז אנחנו לא, יש אנשים חושבים שדתיים חלשים, לא להתבלבל. הם חזקים, אבל הם יודעים, אתם יודעים מי זה נקרא חזק? אבא שלי סיפר לי פעם, או רבי, השם ישמור אותו, סיפר לי. אבא שלי אומר לי, אני ראיתי איש חזק. בפרס ראיתי איש חזק. מה ראית, אבא? תיארתי לעצמי בתור ילד, איך הוא יגיד לי, ראה איזה... הוא אומר לי, אני ראיתי בן אדם אחד בפרס שהיה מר עולם. או, אז הוא היה חזק, אבא שלי אומר לי, לא, אתה לא הבנת. לא, זה לא היה החוזק שלו. אמרתי לו, מה היה החוזק? אומר לי, הייתי איתו באוטובוס. והוא ישב באוטובוס ופתח את החלון. אתם יודעים, האוטובוס נוסע, אבל הוא פתח את החלון שיכנס לאוויר. בא זקן אחד שישב לידו, קם ונתן לו סטירה. פאפ! מה אתה פותח את החלון? חצוף! אתה רוצה לעשות פה מה שאתה רוצה? אתה לא רואה שאני פה יושב? מה אתם אומרים אחד כזה, האמור כביכול לעשות לזקן? הרביץ לו. אתם יודעים מה הוא עשה? אבא שלי אומר, הוא קם. נשק לזקן את הראש, ביקש סליחה וסגר את החלון. הוא אומר, אז הבנתי מה זה חזק. הוא שולט על עצמו.